מכיוון שאתמול זה היה היורצייט של רבי נתן, אז קצת נדבר דברים שקשורים קצת לעניין של רבי נתן. נגיד הקדמה, משל שלפני שנים סיפרנו אותו, אבל העיקר זה בעצם הנמשל, שיש שם נקודה מאוד עמוקה בנמשל. המשל זה על מלך סין שהיה לו בת אחת, ואותה הבת הגיע הזמן של נישואיה, 18 לחופה. גם בסין זה ככה הולך, 18 לחופה, לא רק בפרקי אבות. אז המלך של סין מאוד התלבט ואמר, איך אני אבחר חתן מתאים? ונזכור שבסין זה לא כמו בארץ, בגיל המתאים אצל הבחורים יש בערך 250 מיליון בחורים בגיל הזה, איך הוא ידע מי החתן המתאים? עד שהוא התלבט בזה מאוד, עד שנפל בדעתו איזשהו עצה, איך הוא יבחר את החתן המתאים. וזה הוא יעשה תחרות, ומי שיזכה בתחרות הוא יהיה החתן של הבת שלו, וממילא גם המלך הבא של סין. ומה הייתה התחרות? התחרות הייתה שכל בחור, לא חייבים, אבל כל בחור שרוצה להשתתף יבוא, יקבל עציץ עם אדמה ושקית של זרעים של שושנים. ולכל בחור, ויהיה 5 חודשים לגדל. מי שיגדל את השושנים הכי יפות, את השושנים הכי יפות, אז הוא יהיה החתן והמלך הבא של סין. ולא כל ה-250 הגיעו, אבל 80 מיליון בחורים הגיעו. אבל הוא הכין מספר הציצים, הוא הכין את השקיות, ויצאו לדרך, התחילו לגדל. אבל הוא התנה 2 תנאים בתחרות הזאת. תנאי אחד הוא אמר, מי שלקח הציץ, חייב לבוא ביום המיועד. דבר שני, לא לוקחים עכשיו, לא שולחים במהירות מיילים להולנד להביא זרעים של שושנים מיוחדים. אני רוצה לראות כל אחד איך הוא עובד עם השקית שאני נתתי לו. לא ללכת למקצועים או לקחת איזה זרעים מיוחדים. כל אחד עובד עם הציץ, האדמה, עם הזרעים שאני נתתי לו. והתחילו לצאת לדרך. אחרי 3-4 חודשים התחילו לראות בסין את השושנים הכי יפות בעולם. על זה נאמר, עין לא ראתה זולתך אלוקים, על השושנים היפות שהיו בסין. באמת הגיע היום המיועד הזה, והמלך אמר, מי שמחליט את העציץ היפה, היחידי שמחליט זה אני. והם קבעו מ-6 בבוקר עד 6 בערב להתחיל להגיע. ובאמת התחילו להגיע נהרות של בחורים, כל אחד מחזיק את העציץ שלו, וכל אחד יש לו עציץ יותר יפה מהשני. עד שראו שם שיחים של שושנים מרהיבים ביופיים, שמעולם לא ראו כזה דבר. אבל משום מה, אף אחד מהציצים לא מוצא חן בעיני המלך. כולם עוברים והוא לא מתייחס לאף אחד. 5-6 בערב כבר התחרות נגמרת, הוא לא בחר. פתאום רואים בחור שמגיע ומשתדל להתחבא בפינה, הוא מחבק את הציץ שאף אחד לא יראה. למה? הציץ ריק. אין, לא גדל לו שום דבר. הוא בא עם הציץ והאדמה, בלי שום דבר. איך שהמלך ראה אותו, פעם ראשונה מהבוקר הוא מחייך. פתאום רואים שמחה על הפנים שלו. המלך יורד מהבימה, היה לו בימה מיוחדת, יורד מהבימה, ניגש אל הבחור, מחבק אותו, מעלה אותו לבימה ואומר, רבותיי, זה החתן שלי, וזה המלך הבא של סין. הוא ניצח את התחרות. כמובן, אף אחד לא הבין, מה זה? זה הכישלון הכי גדול, איך הוא נהיה המנצח. אז אמר להם, המלך של סין, אני יודע שזה חידה. עכשיו כולם יש להם חידה. מה קרה פה? אז הוא אמר להם, אני אסביר לכם את החידה, נפתור לכם את החידה. מי שיודע לגדל הציצים, הוא אומר להם, זה סימן שהוא ראוי להיות החתן שלי והמלך הבא של סין, לכל יותר למה נבחר אותו? להיות גנן בארמון. אז הוא גנן טוב, אז שיהיה גנן בארמון. מה זה קשור בכלל להיות החתן והמלך הבא של סין? ואמר להם, התחרות הייתה בכלל תחרות אחרת. כל הזרעים של השושנים הם היו זרעים עקרים. אף אחד לא יכול לגדל שום דבר. אני רציתי לראות מי מוכן לקבל את הצער הזה ואת הביזיון הזה שהוא ריק לגמרי, שלא הצליחו לגדל שום דבר, ולבוא לפה להראות את זה. זה היה מבחן של האמת. והוא באמת זכה. לכן הוא ראוי להיות החתן והמלך. זה המשל. הנמשל הוא מאוד עמוק, וכדי שקצת ניכנס לתוך העומק של הנמשל, נגיד הקדמה קצרה כדי להבין מה עומקם של הדברים.
הרבה פעמים הזכרנו את היסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את הבריאה, ברא אותנו, הוא ברא אותנו במציאות של חסרון. זאת אומרת, האדם בעולם הזה תמיד חסר. מה החסרון שיש לנו? חיות, שמחה, תענוג, עושר. זה בבחינה הנפשית, הרוחנית. מהבחינה הגשמית, אז כמובן שאנחנו צריכים לאכול, אנחנו צריכים להתקיים בעולם הזה. אחרת הגוף לא יכול להתקיים. אז אנחנו, מתוך האכילה אנחנו יכולים ללמוד יסוד מאוד גדול. גם שאדם ממלא את החסרונות שלו, כמה זמן זה מספיק? אדם אכל, היה רעב מאוד, ואכל את הארוחה הכי טובה בעולם. כמה זמן הוא שבע? כמה? בגמרא כתוב 6 שעות. בוא נגיד שהיום יש מאכלים מיוחדים, עוד שעה, עוד שעתיים. 7 שעות, 8 שעות. מה יקרה לו עוד כמה שעות? עוד פעם רעב. מזה נלמד על יסוד מאוד גדול גם ברוחניות ובנפש. גם אם אדם מילא את עצמו רוחנית ונפשית, עוד מעט אתה חוזר לחסרונות שלך. ועכשיו אדם עשה איזה משהו ששימח אותו מאוד, וזה ייקח. אולי ברוחניות זה קצת, יכול להיות, לא בטוח, יכול להיות קצת יותר, אבל לכל היותר יום אחד. מחר מה קורה? אדם קם בבוקר, צריך להתחיל את כל המהלך מההתחלה. כל זה למה? כתוב בספרים הקדושים, בספרי המקובלים, כתוב שיסוד מאוד גדול. למעשה כל היסוד של העבודה שלנו בעולם הזה היא בנויה על הדבר הזה. אדם לא יכול להיות בעולם הזה בלי חיות, בלי איזשהו חיפוש על משהו שיחיה אותו. הדבר הכי קשה זה, לכן גם הגמרא אומרת, שעמום שאין לו מה שיחיה אותו, זה מוביל לשיגעון. השעמום, שעמום זה דבר מאוד מאוד קשה. אחד העינויים הכי גדולים זה לסגור בן אדם בתוך חדר, להכניס לו אוכל ולא להשמיע לו שום קול, ושלא יראה שום דבר ואף אחד לא ידבר איתו. זה מסוכן מאוד מאוד הדבר הזה. כי אדם עם עצמו, ברגע שאין לו משהו שזורם אליו, מגיע אליו מבחוץ, אדם בסכנה, ממש בסכנה נפשית מאוד גדולה בדבר, בנקודה הזאת. לכן כתוב בספרי המקובלים שיסוד העבודה והבחירה שלנו בעולם הזה זה קודם כל בנוי על הנקודה הזאת. זה יסוד אחד. דבר נוסף, אם אדם היה לו רק אפשרות לקבל חיות אך ורק מצד הקדושה, אז לא הייתה בחירה. כולנו היינו רצים כל היום רק לתורה, למצוות, למעשים טובים, כי לא היה משהו אחר. ממילא היינו רצים לשם. לכן, כמו שאדם, שהקדוש ברוך הוא רוצה שהעבודה בעולם הזה תהיה עבודה של בחירה, בין הטוב ובין הרע, מה הוא עשה? הוא ברא, זה לעומת זה עשה אלוקים, הוא ברא שתי מערכות שבעצם מחיות אותנו בעולם הזה. אחת זה המערכת שבאה מצד הקדושה, וזה קומה שלמה, זה נקרא מרכבת הקדושה. זה קומה שלמה, זה יכול להיות בלימוד התורה, זה יכול להיות בתפילה, זה יכול להיות בקיום של מצווה, אדם עושה חסד, אדם עוזר לשני. כל זה, זה נותן לאדם חיות, זה נותן לאדם שמחה. לעומת זה, יש בחינה שהאדם יכול לקבל חיות מהעולם הזה. מתאוות העולם הזה, מההצלחות של העולם הזה. תמיד אנחנו בעצם, כל עוד אנחנו בעולם הזה, תמיד זה לעומת זה עשה אלוקים. וכמו שיש, מערכת שלמה בקדושה, שאדם יכול לקבל חיות ממנה, אנחנו רואים, זה לא דבר אחד. זה יכול להיות לימוד, מצוות, תפילות, התקרבות לצדיק. יש הרבה, זה מחולק להרבה פרטים. כך גם זה לעומת זה. גם בצד השני יש מערכת שלמה של פיתויים שהיצר הרע בא ומפתה אותנו. ופה נדגיש נקודה חשובה. החילוק בין המערכת של הקדושה לבין המערכת השנייה, זה לא זה רוחני וזה גשמי. יש גשמי שהוא כולו בקדושה, ויש רוחני שהוא כולו בתומה. זה התורה והצדיקים, הם מלמדים אותנו מה שייך למערכת הקדושה ומה שייך למערכת התאומה. אנחנו לא יכולים לדעת את זה מצד עצמנו. כמו שהרבה פעמים הזכרנו, לדוגמה, יש תאווה גשמית שהיא כולה קודש, היא מצווה, לא מצווה של לעשות אותה. ומה היא? אכילה בשבת. לכן כתוב גם בגמרא, גם בשולחן ערוך, ימאה את האדם אכילה בערב שבת כדי שיכנס תאב לשבת. מה זה תאב לשבת?
תאוות אכילה, כפשוטו, שיהיה לנו תאוות אכילה. הצורה שבה אנחנו מקיימים את מצוות אכילת שבת בהידור, זה שאדם נכנס בעצם עם תאוות אכילה, הוא רוצה לאכול, זה הידור במצווה של אכילת שבת. אין הכוונה עכשיו ללכת להכין 10 שניצלים לסעודה הראשונה עם עוד ערימות של סלטים. הכוונה שלאכול כמובן במידה נכונה, אבל האכילה של השבת זה מצווה. לעומת זאת, אדם יכול להיות לגמרי רוחני, כמו שסיפר לי לפני כמה שנים איזה יהודי, היה אחד מהראשי הכתות בארץ, אבל מהמזרח, אז הוא אמר לי, תשמע, אנחנו מתבודדים, אנחנו מתעלים רוחנית, מתפשטים מהגשמיות, לאן אתה רוצה להגיע? שאלתי אותו, היה לנו שיחה של כמה שעות, שאלתי אותו, לאן אתה רוצה להגיע? הוא אומר, לאור מקיף. אמרתי לו, מה זה אור המקיף הזה? חוויה. כיף לעלות לאור המקיף, כיף להרגיש איזה חוויה, יש איזה הר בהודו, יושבים שם, אז דיברתי עם מישהו משם, אומר לי, תשמע, יש פה אורות עצומים. ככה אמר לי, ישראלי, אומר לי, כמו שיש באומן אורות, גם פה יש אורות. אמרתי לו, מי גילה לך את האורות האלה? הוא אומר, איזה רב דקליפה, איזה אודי אחד, גילה לו שיש שם אורות. רק אנחנו רואים, יש רוחניות. אפשר להיות דברים רוחניים בצד של התומה, ודברים גשמיים בצד של הקדושה. לכן, אנחנו צריכים לדעת, באופן כללי, הקדושה, מי שמגלה לנו את האמת, מה האמת, מה שקר, מה טוב ומה רע, מה בא מצד הקדושה, מה בצד השני, זה התורה והצדיקים. הם מגלים לנו את זה. בלי התורה והצדיקים, אדם לא יכול לדעת, אדם יכול לטעות בזה. זה באופן כללי. כשאנחנו נכנסים קצת יותר לעומק הדבר, צריך לדעת, נסתכל קצת על הצד השני, יש קומה שלמה. יש קומה שלמה. הקומה התחתונה, זה מתחיל. אנחנו מתחילים לטפס על הסולם של הבירור. אז קודם כל זה התאוות הגשמיות של העולם הזה. לאחר מכן זה קצת עולה קצת לקומה קצת יותר גבוה. למרות שהוא קשור מאוד, אבל זה קצת יותר גבוה. זה העניין של ממון. תאוות ממון. אדם רוצה כי רוצה הרבה כסף. דולרים. מה? הרבה. דולרים. כן, זה הרבה. וכל המרבה, כתוב, מישהו אמר לי, פקמן, יש לי ראייה מחזל, כל המרבה, הרי זה משובח. אמרתי לו, על מה זה נאמר? אמרו לי, על מה זה נאמר? על דולרים, על מה זה יכול להיות? תראה איך כל העולם מקיימים את זה, משתדלים לך, על כל פנים. קצת יותר גבוה, זה העניין של כבר כבוד, להשיג משרה חשובה, שאנשים יעריכו ויכבדו. עוד יותר קצת, זה שאדם צריך, זה גם קשור לכבוד, זה כמו שרבנו חיים ויטל כותב בספר שנקרא שערי קדושה, שכל הזמן בן אדם מרגיש שישפכו אותו, ויעריכו אותו, וכן הלאה. לעומת זה, זה לעומת זה עשה האלוקים. לעומת זה, הצד השני זה, זה נקודה מאוד חשובה לבירור הנקודה הזאת. מה זה בעצם הנקודה של הקדושה? רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, בהלכות פסח הלכה ט', הוא אומר שהנקודה של, אמרנו, הכל יוצא בעצם שאדם מחפש חיות. זה מגיע, האדם חייב לחפש בעולם הזה חיות, שמחה, תענוג. הוא אומר, יש חיות ושמחה ותענוג שמגיע מעצם ההתחברות של הנשמה של האדם עם הקדוש ברוך הוא. כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה כמובן, זה לוקח עשרות שנים של עבודה, זה לא ברגע אחד, אבל העבודה שלנו זה לחיות, להרגיש את השמחה, להרגיש את האושר, להרגיש את התענוג מהחיות של הקדוש ברוך הוא. ולא להתבלבל בדרך ולקבל פיתויים בדבר הזה. אומר רבי נתן, אפילו אדם באמת עשה את זה 20 שנה, והלך בדרך הזאת באמת. אומר, אחרי 20 שנה יכול להיות מצב כזה, יקציעו לו קצת כבוד, קצת ממון, יעריך אותו, ועד עכשיו גם ראוי להעריך אותו. אולי הוא עשה באמת דברים חשובים, דברים טובים, דברים גדולים. מעריכים אותו על אמת, לא על שקר. באמת הוא עשה דברים טובים. אומר רבי נתן, גם שם אל תתבלבל בנקודה הזאת, אל תעצר בנקודה הזאת. למה? כי אדם עכשיו קיבל את הכבוד, קוראים לו גדול גומלי חסדים, מזכי הרבים, גדול הרבנים, גדול המקובלים, גדול הצדיקים, גדול האדמורים, לא משנה. הם אומרים לך את זה בסדר, אין בעיה, אבל אתה אל תתבלבל. אל תיקח את זה, אל תתפתה לדבר הזה, ומיד תחסור לחסרון שלך ותגיד לקדוש ברוך הוא, אין לי שום דבר שמחיה אותי חוץ ממך. לחזור לנקודה כל הזמן של החסרון. זה בעצם הציץ הריק.
הסוד של העציץ הריק זה הבחינה הזאת שאדם רוצה לקבל את החיות אך ורק מהקדוש ברוך הוא. וכמובן שזה דרך שלמה, שכל פעם אדם, וכמובן זה דרך של כל החיים, הנקודה הזאת זה דרך של כל החיים לברר. צריך לדעת, אין שלב שזה נעצר. רבנו חיים ויטל כותב בספר שנקרא שערי קדושה, אומר פעם היה חכם גדול והוא רצה להיכנס לדרך המתבודדים, ככה הוא קורא לזה, המתבודדים. בזמן רבנו חיים ויטל, הכוונה, יש כזה מושג שנקרא להיכנס לפנימיות העולמות והקדושה, זה כוונות וייחודים על פי הקבלה, והוא רצה להיכנס לזה, והוא הלך ומצא אחד מהמתבודדים ושאל אותו, אתה יכול ללמד אותי דרככם, דרכי ההתבודדות? אמר לו כן, אבל אמר לו המתבודד, אמר לו אותו חכם, לפני שאני אלמד אותך, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כי לא כל אחד יכול ללמוד את זה, ואני אגיד לך, סימן, תגיד לי אתה אם אתה יכול ללמוד את זה או לא. אמר לו, בסדר מה? אמר, האם שמשבחים אותך ומבזים אותך, זה שווה לגמרי בעיניך? אין לך שום הבדל בין השבח לביזיון? אותו חכם היה איש אמת, אמר לו, לא, שמשבחים אותי אני שמח, שמבזים אותי, אני בצער. אז אמר לו, אם כך איני יכול ללמד אותך דרכי ההתבודדות, לך תגיע לזה שהשבח והביזיון יהיו שווים בעיניך, אז אני יכול ללמד אותך. זה למעשה האדם השושנים במשל שאמרנו, השושנים זה בעצם שאדם מקבל חיות מהעולם הזה בדרך של לא הרבה זיוף, קצת זיוף הוא רוצה וכן הלאה. כמובן, והציץ הריק זה האדם שמוכן לסבול את כל הצער, את כל הביזיונות שבעולם, אבל זה לא סובל וכועס בלב, אלא הוא מקבל את הכל איך? באהבה ובשמחה. מדוע? כי כשאדם כבר מקבל גם את הכישלונות ואת הביזיונות שלו באהבה ובשמחה, אז על ידי זה הוא זוכה לראות איך בעצם כל ביזיון זה השבח הכי גדול, זה האור הכי גדול. זה אדרבה, הוא מתעלה על ידי זה ומקבל כזה עושר, כזה חיות, כזה שמחה. לכן זה העבודה בעצם הכי גדולה והכי פנימית שיש. שרבנו היה אמר על רבי נתן, שרבי נתן התקרב לרבנו, אז צריך לדעת, מה רבי נתן, מי הוא היה בעצם רבי נתן? הוא נולד בעיר שנקראת נמירוב. זה לא רחוק, זה 50-60 קילומטר מברסלב. ורבי נתן כבר בגיל צעיר, שהוא היה בן 12-13, קראו לרבי נתן העילוי מנמירוב. ורואים גם, הוא התחתן, רבי נתן התחתן, הוא היה בן 14, זה לא הדורות שלנו. הבן התחתן... 14? זה זקן כבר היה. כן. כבר זה. רבנו התחתן ביום הבר מצווה שלו. עשה בר מצווה והלך לחופה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. בדור שלנו יש לך כמה חברים שעוד לא הגיעו. אני גם אחד. אז רבי נתן היה למעשה מגיל צעיר, קראו לו היינו מינים מרוב. והוא היה תלמיד חכם עצום, רבי נתן היה גאון עצום. רואים מי לקח אותו להיות חתן שלו, היה אחד מגדולי הדור, באותו הדור, קראו לו רבי דוד צבי אוירבך, הוא היה רב של 80 עיירות, ושטח מאוד גדול, אזור גדול, היה אחד מגדולי התורה. ורבי נתן כותב, אחרי החתונה, אחרי גיל 14, אומר, היינו בלילות משתעשעים בדברי תורה. והוא למעשה לקח אותו לחתן, כי הוא ייעד אותו להיות הממשיך שלו בתור אמר הדאטרה גדול מאוד שהיה באותה תקופה. וגם המשפחה של רבי נתן, הם היו אנשים עמידים, אפילו עמידים פלוס, לא היה חסר להם שום דבר. אם אנחנו מסתכלים, מה חסר לרבי נתן? תורה, קדושה ותלמיד חכם שמעיין ומעמיק בזה, ממון, פרנסה, אין לו שום בעיה, נשוי לאחד מגדולי הדור. מה בעצם חתן של אחד מגדולי הדור? מה בעצם חסר לרבי נתן? ורבי נתן כותב בספר ימי מוארנת, רבי נתן כותב שהיה לו כל הזמן איסורים נפשיים מאוד גדולים, היה לו צער מאוד גדול. הוא הרגיש
שהוא לא נמצא באמת במקום שלו. לכן, כשהוא היה בן 16 וחצי, 17, הוא התחיל להסתובב מרוב הצער, הוא התחיל לחפש ללכת לצדיקים באותו הדור. הם לא משפחה של חסידות, אבל רבי נתן התחיל ללכת לצדיקים מהחסידות כדי לחפש דרך, חיות, מאיפה אני יכול למצוא שמחה. אחד הצדיקים שהיה מאוד בקשר איתם, זה היה רב לוי יצחק מברדיצ'ב. רבי נתן למעשה, הוא היה מאוד מאוד קרוב לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, הם התלמידים הקרובים שלו. גם רב לוי יצחק החזיק מרבי נתן מאוד. יש לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, יש ספר שנקרא קדושת הלוי, ספר מאוד ידוע בחסידות. חלק מהתורות שמה רבי נתן כתב, חלק מהתורות של קדושת הלוי. אז רואים כמה שהוא כיבד אותו והעריך אותו, ועם כל זה, רבי נתן לא הרגיש, כל הזמן הרגיש את החסרון. ורבי נתן מספר שפעם אחת זה היה במוצאי שבת, הוא ישב עם כמה חסידים, זה היה בנימירוב, הם במלווה מעלה. הספר הוא כתב רבי נתן? לא, לא את כל הספר. חלק מהספר. מה זה, בשמו של רבי לוי יצחק? רק, הוא גם רק כתב את התורות, הוא שמע את זה מרבי לוי יצחק, הוא כתב את זה, היה לו כישרון כתיבה מאוד מיוחד לרבי נתן. אבל יום אחד היה במוצאי שבת, הם ישבו במלווה מלכה, ואז היה חסר לחם. אז הם אמרו, מי ילך למאפייה, יביא לחם מהאופה. רבי נתן סיפר שהוא כל כך היה בצער, שהוא לא מוצא את עצמו, לא מוצא את הנקודה שלו, אז הוא אמר, אני אלך להביא את הלחם. כשהוא הלך, הוא הרגיש מאוד, רבי נתן כותב, שהוא הרגיש מאוד מאוד את הצער שלו, ואז בדרך למאפייה, הוא ראה בית כנסת. הוא נכנס לבית כנסת, עלה לעזרת נשים שם, והתחיל לפקוט ולפקוט. למה אני מרגיש ככה? למה אני כל כך רחוק? למה אני לא מרגיש קרבת השם? עכשיו, מרוב הבחיות הוא נרדם. כשהוא נרדם, הוא חלם חלום, ובחלום הוא ראה שיש סולם, והוא מנסה לטפס על הסולם, עולה 2-3 שלבים ונופל. אז הוא קם, ככה כמה פעמים, עד שבסוף הוא שכב על הרצפה והתחיל לפקוט, למה אני לא מצליח לטפס על הסולם? ואז הוא ראה פתאום, עומד בראש הסולם למעלה, אברך צעיר, ואומר לו, תקום על הרגליים ותמשיך, אל תתייאש, תקום על הרגליים ותמשיך לטפס, וככה הוא התעורר. הוא מאוד התפלא מהחלום הזה, ונזכור שזה לא, זה לא כמו היום, לא, אין היום וואטסאפ, אז לא היה עוד וואטסאפ. האפליקציה של וואטסאפ עוד לא ירדה למכשירים. יש אומרים שהיו את המכשירים, אבל לא הייתה וואטסאפ. אז לא הכירו בעצם את איך הצדיקים נראים. אז רבי נתן לא ידע מי זה. הוא ראה אברך צעיר. עברו כמה חודשים, ורבי נתן היה חבר בנימירוב, שהיה צדיק, ירש אדם, ירש שמיים, אבל כל מעשה בתפילה תמיד היה ככה בכבדות. יום אחד, החבר שלו נסע לענייני מסחר, הוא נסע לברסלב. הוא חזר, היה כמה ימים שם בברסלב, הוא חזר, רבי נתן אומר, מה קרה שם? מה, החבר שלי נסע חזר כדור אש, לא בן אדם, מתפלל בשמחה, בהתלהבות, בחיות. שאל אותו, מה קרה לך? אמר לו, תשמע, יש צדיק בברסלב, מנכד של הבעל שם טוב, הייתי אצלו כמה ימים, קיבלתי את זה. רבי נתן שמע את הדיבור הזה, ומה הוא עשה? רץ לכרכרה של סוסים, לקח איתו את החבר של רבי נפתלי, רץ לכרכרת סוסים ונסע ישר לברסלב. אם יש איזה מקום בעולם שאפשר למצוא אני מחפש, הוא היה בן 24 כשהוא יקרב לרבנו, אם כל כך הרבה שנים מחפש ויש כיוון, לא מחכים. אז רואים את ההשתוקקות, את הצימאון הגדול של רבי נתן למצוא מה יחיה אותו, שהוא לא חיכה רגע אחד. כשרבי נתן הגיע לרבנו, אז רבנו אמר קודם לכן, לשמואל אייזיק, שהיה אז אחד מגדולי תלמידי רבנו, אמר לו, עוד מעט צריך להגיע לפה אברך שהוא נשמה חדשה, אני מחכה לו. ורבנו כיוון את זה כמובן על רבי נתן. כשרבי נתן הגיע לרבנו בפעם הראשונה, בשיחה הראשונה, אז רבנו אמר לרבי נתן, אנחנו כבר מכירים הרבה הרבה שנים. יש לנו כבר היכרות של הרבה הרבה שנים, שזה דיבור נפלא מאוד. אין סוף סודות יש בדיבור הזה, שכמובן שרבנו רמז על הקשר של הנשמות למעלה למעלה. כי כל הנשמות מכירות טוב אחד את השני. זה לא, אנחנו, כשאדם פוגש פעם ראשונה מישהו, זה בהתלבשות בגוף, אבל למעלה כבר הכרנו אחד את השני, נפגשנו, היה לנו שיחות, לפעמים יכול להיות שגם רבנו, אז אי אפשר לדעת, עכשיו צריך לעשות שלום. לפעמים עדיין בזה, צריך לעשות שלום אחד עם השני, והתורה דרכה היא עושה את השלום. אני לא זוכר אם זה היה בפעם השנייה או בפעם השלישית שרבי נתן הגיע לרבנו, ואז רבנו לקח את רבי נתן לטיול,
זה היה על, על נער הבוג. מי שזוכר, מי שהיה בברסלב, זוכר את המקום הכל כך יפה שם, השביל על נער הבוג, לקר אותו, ואז הוא שם את היד על הכתף שלו, ואמר לו, נתן, בלי תפילה והתבודדות, בלי הרבה דיבורים עם השם, אתה לא תוכל לקבל את האור ואת החיות שאתה כל כך מחפש. רבי נתן כותב שבאותו רגע שרבנו אמר לו את הדיבור הזה, הוא ידע, זה הפתח שלי. פה מצאתי בעצם את הפתח שלי. צריך לדעת שיש בזה בעצם שתי נקודות. שרבי נתן מצא, אמר, אחר כך הוא כתב שמצאתי את הפתח שלי, יש בזה שתי נקודות. בפשטות הוא אמר על הדיבור של רבנו. ואז הוא הבין שרבנו פתח, התחיל לפתוח לפניו את כל הדרך של התפילה וההתבודדות, לצאת מחוץ לעיר, לדבר עם השם. אבל צריך לדעת ולזכור עוד דבר, שהצדיק אומר דיבור, זה לא כמו שאנחנו אומרים דיבור. אצל הצדיק, אחר כך רבי נתן בעצמו כותב את הדבר הזה בליקוטי הלכות. הצדיק הוא בבחינת פה אל פה אדבר בו. מה זה פה הגמנה? שככל שהצדיק יותר בבחינת צדיק האמת, יותר באמת מזוכח ועלה לנקודות אמת, הדיבור שלו זה השכינה. כשרבנו דיבר עם רבי נתן, זה לא רק את עצם הדברים הוא שמע. הוא גם הרגיש בלב את האור הגדול שמאיר בו, וזה, מה הוא בעצם גילה? שהציץ שלו 24 שנים היה ריק. הוא לא קיבל את החיות, את נקודת החיות הפנימית שהוא חיפש כל כך הרבה שנים, הוא לא מצא את זה עד שלא הגיע לרבנו. אז לכן החסרון של ה-24 שנים בעצם הולידה ברבי נתן את הדבקות הגדולה ברבנו. כשהוא ראה, אומר, הייתי, למדתי תורה הרבה וקיימתי את המצוות. והייתי אצל צדיקים, ובשום מקום לא קיבלתי את הנקודה הזאת. אם פה קיבלתי את הנקודה הזאת, רבי נתן הבין, זה הפתח, זה השער לשמיים, זה השער הצדיקים יבואו בו. לכן לרבי נתן היה דבקות כל כך גדולה בעניין של רבנו, בנקודה של רבנו, בגלל שהוא היה מאוד אמיתי, והוא לא רצה לקבל חיות מכבוד, מגאווה, מהצלחות של העולם הזה, הוא לא רצה לקבל את הוא לא רצה לקבל את זה, אז ממילא הוא הרגיש את החסרון, וכל הצער של החסרון שהיה לו כל כך הרבה שנים, זה מה שהוליד בעצם אצל רבי נתן את הדבקות הגדולה ברבנו. זה בעצם נקודת האמת. נקודת האמת זה שאדם רוצה להרגיש את החיות שלו, כי כולנו חייבים חיות. ואנחנו גם חיים בעולם הזה. אנחנו לא מתעלמים שאדם חייב לחיות בעולם הזה. זאת אומרת, לחפש את הנקודה הפנימית, זה לא אומר להתעלם מהעולם הזה. אדם יגיד, אני רוצה את החיות מהקדוש ברוך הוא, אני לא אוכל. הקדוש ברוך הוא יחיה אותי. אחרי כמה ימים הוא יתנו לו אינפוזיה בטיפול נמרץ באיזה בית חולים. אנחנו חייבים לקבל את החיות גם מהעולם הזה. אנחנו לא מלאכים, ואנחנו גם צריכים עדיין כבוד ושישפכו אותנו, צריכים לדעת את האמת. רק אנחנו אומרים את זה בתור תמרור, בתור להראות את הכיוון, מהי נקודת האמת לאמיתה. נקודת האמת לאמיתה זה שאדם רוצה שהחיות שלו תהיה נקייה בלתי מלשם לבדו. איפה שחייבים לקבל את זה מהעולם הזה, אין ברירה, אנחנו חייבים לקבל את זה מהעולם הזה. וגם תמיד לא ללכת למדרגות יותר מדי גבוהות. יותר הנקודה של הבירור פה, זה יותר נקודה של לדעת את כיוון ההליכה, ולא את המציאות שבה אנחנו נמצאים. כי אנחנו לא נמצאים שם. ברור שאנחנו לא נמצאים במקום הזה. אבל הכיוון, ואיך אנחנו זוכים לקבל את זה, איך אנחנו זוכים להתחבר עם הדרך הזאת, כמובן שהיסוד הראשון זה, כמו שהיה אצל רבי נתן, מי גילה לו את זה? הצדיק האמת. אי אפשר בלי הצדיק האמת, צריך לדעת, בלי הצדיק האמת אי אפשר ללכת בדרך הזאת. אי אפשר להתקרב לחיפוש של הנקודה הזאת בכלל. זה הרבה הטעיות. זה נקודה אחת. הנקודה שנייה, זה מה שרבנו אמר לרבי נתן. אמר לו, העניין של התפילה וההתבודדות. גם בזה, בנקודה הזאת של התפילה וההתבודדות, כל אדם צריך לראות, צריך לדעת, יש שערים. זה נקרא שערי תפילה. ויש 12 שערים לפי השבטים. עכשיו בוודאי שאנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא יודעים מאיזה שבט אנחנו לא יודעים באיזה דרך ללכת. אבל אדם יכול לראות באיזה אופן הוא מתחבר עם התפילה.
יש כאלה שמתחברים עם התהילים יותר, יש כאלה עם ההתבודדות, יש כאלה ליקוטי תפילות, יש כאלה בחצות, יש בקברי צדיקים, יש שחרית מנחרית. יש, לכל אדם יש פתחים ושערים שהוא יכול להיכנס יותר ולהתחבר עם הנקודה של התפילה. להתחבר עם הנקודה של התפילה, ההתבודדות, התהילים, התיקון הכללי, זה העצה הראשונה שהצדיק מגלה. זאת אומרת, בלי לדעת, בלי באמת אדם לא יכול להגיע לעצמותו. לשורש הנשמה שלו, אדם לא יכול להגיע בלי להיכנס בדרך התפילה. ולכן גם צריך לדעת, לכל אדם יש שערים אחרים. לפי שורש הנשמה, לכל אדם יש שערים אחרים. אבל מה אנחנו כן יודעים? אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתחברים עם התפילה. ואדם ינסה. שאדם ינסה, למשל, עכשיו הרב אמר לפני שנתיים, העניין של השבע תיקוני הכללי, זה שער בתפילה. להגיד, להרבות בתיקון הכללי, זה אחד השערים בתפילה. רבנו דיבר על העניין של שעה התבודדות, יש לנו שחרית מנחה ערבית, וכן הלאה. כל אדם יחפש ויראה, וזה לא, זה לא יום אחד. ינסה פעם ככה ופעם כך, יראה איך הוא מחבר את עצמו, את הפנימיות שלו עם התפילה. אז אדם, ברגע שאדם מתחבר עם התפילה, כמה שאדם מתחבר עם התפילה, הוא מתחבר בעצם עם הנקודה, הוא מתחיל להתחבר עם הנקודה של עצמו. כתוב בגמרא, במסכת בבא קמא, כתוב ארבעה אבות נזיקין. השור, הבור, המוה והאבער. הגמרא, אחרי שתי דפים, הגמרא שואלת מה זה מוה. שור אנחנו יודעים מה זה, בור אנחנו יודעים. האבער גם כן אנחנו יודעים, מה זה מוה? הגמרא שואלת מה זה מוה? אז יש שם מחלוקת רב ושמואל, מה זה מוה? ורב אומר, מה זה מוה? אדם. מוה זה אדם. שואלת הגמרא, מוה זה אדם? מה קשור במילה מוה למילה אדם? איזה קשר יש בכלל? הגמרא אומרת, מעולם לא שמענו קשר בין המילה מוה למושג אדם. מה אומרת הגמרא? היא מביאה פסוק בלשון ארמית. אם תיבעיון ביו, אם תתפללו ותחזרו בתשובה, תתקבל תשובתכם. זה המשמעות של הפסוק. אז מה עשה התנה של המשנה שלנו? לפי רב, מה הוא עשה התנה של המשנה שלנו? התנה אומר, הוא ככה מפרש את דברי המשנה, וזה תנה. התנה לקח את המילה תיבעיון, תתפללו, הפך אותה לשם עצם, מוה, ואומר וזה אדם. שואלים שאלה, מה הקשר? מה, אדם זה רק תפילה? למה לא אמרת למדן? אם אתה רוצה לדבר על המושג אדם, אתה יכול להגדיר אותו הרבה, בהרבה דרכים. למה לקחת דווקא את המולה בארמית של תפילה, והגדרת האדם באופן זה? כתוב בספרים, פירוש נפלא הדבר הזה. התנא בא לגלות לנו שכל המהות הפנימית של האדם זה תפילה. כשאנחנו רוצים לכנות את הפנימיות של האדם, איך אדם יגיע לפנימיות שלו, זה על ידי הדרך של התפילה. זה מה שרבנו אמר לרבי נתן, כשנפגשו, רבנו אמר לרבי נתן, להגיע לנקודה הפנימית שלך, לעצם הנשמה שלך, זה על ידי הדרך של התפילה וההתבודדות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שרבנו גם כותב את זה, אבל זה רבי נתן יותר מעריך כדרכו בקודש בדבר הזה, צריך לדעת. כשאנחנו זכינו ברוך השם להתקרב, לדעת מהנקודה של הצדיק, אז רבנו אומר, יש שיחה בספר חיים מוהר"ן, רבנו אומר ככה, אני סוד, וגם כשאני מגלה את הסוד הזה, אני נשאר סוד. וזה סוד, איך אפשר לגלות סוד ולהישאר סוד? זה לא מובן. בפשטות, מה שרבנו התכוון, כמה שאדם מקבל מהצדיק, אדם צריך לדעת, עוד יש עוד אין סוף לקבל. זה אף פעם לא נגמר. זה אדם לא יכול להגיד, ברוך השם, קיבלתי. אצל רבנו, אחד הדברים שהכי הכי מרגיזים את רבנו, שאדם אומר, זהו, אני ברוך השם כבר קיבלתי מהצדיק כל מה שאני צריך. בדרך כלל, כשאדם יגיד את זה, יתחיל לקבל מכות. ויכול להיות אפילו, שאם רבנו מאוד יתרגז עליו, תרד יד מן השמיים ותיתן לו כמה סתירות. זה בחינת נס הדבר הזה. כן. שצריך לקבל עוד משהו. הנקודה הזאת, אז איך מקבלים מהצדיק? מתי? באיזה אופן? אז רבי נתן פעם,
הבת של רבנו, שרה, סיפרה לרבי נתן על חלום שהיא חלמה, כמה קשה היה. היא אמרה, הייתי ברחוב וראיתי, ידעתי שאבא שלי נמצא, רבנו, בתוך בית כנסת, והיה, אי אפשר היה להגיע לשם, היה מניעות עצומות להגיע לשם. אז רבי נתן פירש לה את החלום, הוא אמר, להתקרב לרבנו זה דרך של סכינים. וככה זה. זה כל ה... כל הביזיונות של העולם, הצמצומים, הקשיים שלה, מתחילים לעבור על האדם, ככל שאדם מתקרב לצדיק. ויש כאלה שבאמת, ברוך השם, עבר עליהם וקיבלו את זה, ובאמת אחרי זה הם ראו גם את הפירות, כי התחילו לקבל יותר רוחניות, יותר קדושה. ברוך השם שזה אחוזים, החלק גדול מהדור שלנו. אחר כך עבר איזה, תלוי, כמה ימים, כמה שבועות, כמה חודשים, כל אחד לפי התיקון שלו, ופתאום... הכל התחיל מההתחלה. ואז האדם שואל, רגע, רגע, אבל עברתי כבר את הדרך, והתחלתי כבר להרגיש את הרוחניות, והתחלתי להרגיש את הקרבה לצדיק, וכבר חודש ימים אני קם בנס, ואני מתפלל, ואני לומד תורה, ואני מרגיש שאני חצי מלאך, ואני לא יודע למה, זה כבר 30 יום, 30 יום זה חזקה, זה כבר הרבה זמן 30 יום, ופתאום, אני מתחיל להרגיש את כל הסכינים וכל המלחמות חוזרות עליי ביתר סד ויתר עוז. למה זה? זה הניסוד. גיליתי לך את הסוד הזה. עכשיו, אחרי שקיבלת ממני את הסוד שלי, את ההערה, את הרוחניות, תורה, הבנות וזה, אני חוזר להיות סוד. אתה צריך עוד פעם לפנח את החידה הזאת. זה כל פעם בבחינת עוד, עוד ועוד ועוד לקבל. אכן רבי נתן כותב, שהוא פירש את החלום של הבת של רבנו, אמר לה, הדרך לצדיק האמת זה רצופה סכינים. עכשיו, מה זה הסכינים האלה? מה רבי נתן התכוון? שאנחנו צריכים לדעת, לקבל בעולם הזה את כל מה שעובר אלינו באהבה ובשמחה, כי הכל זה רק לטובתנו הנצחית. זה היסוד השלישי. אמרנו, היסוד הראשון זה הצדיק האמת, לדעת מזה. הדבר השני זה העניין של התפילה וההתבדלות, והדבר השלישי זה לדעת, לקבל באהבה את כל מה שעובר עלינו. יש רבנו סיפור, סיפורי מעשיות, שנקרא מעשה מברגר ואני. בתוך הסיפור רבנו מספר שהייתה בת קיסר וכל העולם רצו להתחתן איתה מצד יופיה, והיא ישבה בחצר והתחילו להגיע חתנים. לחלק מהם היא שלחה על ידי שליח, חלק היא עצמה אמרה, רבנו אומר, ולחלק היא גילתה את פניה, ושראו אותה מרוב יופיה, חלק מתו, חלק נפלו חולים, חלק השתפשו לגמרי, השתגעו. והיא אמרה לכל אחד מהאלה שבאו, אמרה, אבל לא עברו עליך השבע מימות. אבל, וככה הייתה דוחה אותם. כי החתן שלי זה זה שעברו עליו השבע מימות. אז מה רבנו מתכוון? הבת קיסר זה סוד השכינה, זה סוד ההערה של הדבקות השלמה בקדוש ברוך הוא. והשכינה אומרת לנו, שאדם, כל יהודי רק רוצה להידבק בשכינה. בפנימיות, זה הרצון שלנו, אין לנו רצון אחר. רק העולם הזה מבלבל בהטעיות, אבל הרצון הפנימי של כל אדם זה רק להגיע לדבקות בשכינה. מה השכינה אומרת לנו בעצם? אבל לא עבר עליך שבע מימות. אז רבי נתן כותב, רבי נתן, הביאור הליקוטים, מה זה לא עבר עליך שבע מימות? יש יהודי שלא עובר עליו שבע מימות? הנקודה היא, זה עבר עליך וקיבלת את זה באהבה ובשמחה. זאת אומרת, בעצם הנקודה השלישית, שזה גם, אנחנו לא אומרים את זה עכשיו בתור אקמול לכאב ראש. כואב הראש, לוקחים אקמול, זה עובר. זה דרך חיים. זה אחד העבודות הכי קשות שלנו בעולם הזה, זה להסכים עם ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. זה מאוד מאוד קשה. ומה זה ההסכמה? הרב דסר כותב בספר מכתב אליהו, מה זה הסכמה? על פי החוסר הסכמה נבין מה זה הסכמה. אומר, כל כעס ועצבות זה חוסר הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מלא לקבל את הכל באהבה, בשמחה, וכל דבר לראות את זה, לא שזה לא קל, זה הכי קשה. זה הכי קשה. וכל פעם זה עוד נדבך ועוד נקודה שאנחנו מוסיפים בזה, וזה הכל, זה עבודה ומלחמה כמעט אינסופית בנקודה הזאת. אז הבת קיסר אומרת, רק הבן של הברגר, שעל הברגר ועל הבן של הברגר עברו כל השבע מימות,
עברו עליו כל השממות, רק הוא יכול להיות החתן האמיתי שלי. לכן יש, הבירור לקוטים כותב, שיש באמת נשמה אחת בעולם, שעיר, כל יהודי יש לו את הבחינה הפרטית של הבת קיסר. לכל אחד יש את הבת קיסר הפרטית שלו, זה נקרא היחידה שבנפש. אבל יש צדיק הזה שהוא יכול להאיר את היחידה, את הבת קיסר לכל הנשמות, שזה נשמת המשיח, ואף אחד לא יכול לקבל בשלמות, בכזאת אהבה ושמחה, את ההנהגה של השם כמו הבן של הברגר, שזה הנשמה של המשיח. מהגודל הקבלה שלו באהבה ובשמחה, יוכל להאיר את זה גם לכל הנשמות. באמת, לכל אדם יש משיח. לכל אדם יש משיח פרטי בתוכו. אז רב נתן כותב את הנקודה הזאת. רב נתן אמר, המשיח שלי כבר הגיע. זה נקרא נקודת היחידה שבנפש, והיחידה שבנפש זה דבקות שלמה בקדוש ברוך הוא. מה ההבדל בין המשיח לכולן, לכל הנשמות, וגם לכל הצדיקים, שהוא יוכל להעיר את זה בכל הנשמות. זה נקרא שיש בו את היחידה הכללית, את הנקודת ההערה הפנימית של כלל הנשמות, והוא יוכל להעיר את זה בכולם. אבל באמת לכל אחד יש נקודה של היחידה שבנפש. והוא באמת, אף אחד לא יכול לדעת מי זה. רק אנחנו רואים סימן לדבר, זה יש הרבה, כל אחד אומר על אולי על הרב שלו, על האדם שהוא מעריך, יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון. אבל באמת אנחנו צריכים לדעת, זה לא הנקודה שלנו לדעת מה הכתובת והעדה והגיל של המשיח. זה לא זאת הנקודה. הנקודה, איך מתחברים עם האור הגדול הזה. איך אנחנו מתחברים עם האור הגדול הזה? אז זה מה שהבת קיסר אומרת, ולא עברו עליך שבע מימות. דיינו, ככל שאדם זוכה יותר להתחבר עם העבודה הזאת, שזה עבודה כל החיים. כל החיים העבודה הזאת, להתחבר עם הנקודה של לראות איך הכל לטובה ולקבל את ההנהגה ולקבל את זה בשמחה ובאהבה, ממילא, כמובן שקיימים שתי הנקודות הראשונות, זה התפילה וההתבודדות, הצדיק, ואז עושה את העבודה הזאת, הנקודה של המשיח ממילא תאיר בתוכו. זה לא, לחפש את המשיח זה לא נקודה מי הוא הכתובת שלו, הנקודה איך מתחברים באמת בפנימיות. ומי שהקדוש ברוך הוא יודע, מי ששת ימי בראשית צריך להיות הנשמה שתגאל אותנו, יובע, אנחנו רק מחכים לו. לאף אחד לא אכפת אם הוא ספרדי או אשכנזי, מה אכפת לנו אם הוא אשכנזי ספרדי? הוא יעלה את כל הבריאה מעל כל הצמצומים וההגבלות האלה, זה ברגע שהוא יתגלה. לאף אחד לא, אם מישהו ספרדי לא צריך להיות קנאי שהמשיח יהיה דווקא ספרדי, אותו דבר לגבי אשכנזי ולא סאטמר ולא ברסלב, זה לא משנה, באמת. הוא באמת יעלה את כולנו, כל אחד למקום האמיתי שלו. אבל איך אנחנו מקבלים את האור שלו, את ההערה הזאת, זה על ידי שאנחנו זוכים להתחבר עם הנקודה של לקבל של העבודה. ואף אחד שלא יהיה מתוסכל עם עוד כמה שעות, פתאום הוא ירגיש צמצום וצער ולא יכול לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ככה זה הדרך. קמים, נופלים. העיקר זה שנדע את ה... זה, כמו שאמרנו, זה בבחינה של תמרורים העבודה הזאת. לפני כמה חודשים הזכרנו הבת קיסר, זה השכינה, אומרת, ולא עברו עליך שבע מימות. נתבונן מזה בשתי היבטים בנקודה, ועוד שתי היבטים בנקודה הזאת. בספר פרי הארץ, בפרשת קורח, אז הוא כותב שם תורה על הנקודה הזאת. מה שדיברנו עכשיו. וידוע, היו אומרים על פרי הארץ, היו שתי דברים. היה אחד, יש אומרים אפילו גדול תלמידי המגיד ממזריץ', על כל פנים, ודאי אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', והוא עלה לארץ כידוע, כשהיו רוצים לדבר על פרץ בחסידות, היו אומרים עליו שתי נקודות. אחד, הוא היה קראו לו הרמב״ם של החסידות, הוא מאוד עמקן בתורת החסידות. דבר שני, היו אומרים עליו שהוא סכין החריפה. כשהוא אומר משהו, הוא חותר את זה בזה, חריף. הוא מדבר על נקודות האמת בצורה מאוד חריפה, פרי הארץ. בפרשת קורח, אז שם הוא כותב, שאדם רוצה להתקלל בשכינה, זה הבת קיסר, לזכות באמת לנקודה הפנימית, אז שם הוא אומר בלשון מאוד חריפה, לחלשי נפש שיסגרו את האוזניים או שלא יפתחו את הספר, מה שהוא כותב שם. אומר, ואי אפשר להגיע לזה, הוא אומר, בלתי שיקבל על עצמו איסורי תעצומות המוות ממש, בדקי מיטה ממש, וייתן נפשו למומתים, ואחרי כל זה יכול להיפתח לו הדרך בעצם לדבקות לשכינה. אז זה ככה הוא כותב. אומר פרי הארץ, אומר, ואמרו
ויש מי שאמר, זה יקשו עליו את זה, אבל יש עוד דרכים, למה אתה כזה חריף, זה, בוא נתבונן בגדולת השם, נראה את גדולת הבריאה, נלמד תורה, נגיע לאמונה. אז אומר פרי הארץ, אל תטעה, אין דרך אחרת. זה הדרך לשם, צדיקים יבואו בו. הוא אומר את זה בצורה נחצת. עכשיו, ודאי שיש עבודה להתבונן בגדלות השם, באמונה ובשמחה, בוודאי שכן, אבל... מה? כן, תכף אנחנו נראה, נחדד את זה, תכף נחדד את זה, את הנקודה הזאת, מה שאתה שואל. אז הוא אומר, פרי הארץ, תדע לך, אין דרך אחרת. אז הוא מקשה, אומר, והיו ואמרו לי, שהנה, אתה אומר אין דרך אחרת, והיו צדיקים שהגיעו להשגות ומדרגות ולא בדרך הזאת. אומר פרי הארץ דבר כל כך חריף, הוא אומר, דע שכל השגותיהם וכל מדרגותיהם זה מהדמיון המגושם שלהם. כך כתב פרי הארץ. זה כן דרך אחרת. עכשיו, מה זה אומר לנו? וכי נלך לחפש איסורים, חס וחלילה, חס ושלום. גם אף אחד בדור שלנו לא צריך לחפש, הם כבר מגיעים, ממילא מגיעים אלינו. אנחנו מחפשים איך להימלט מהם, לא איך להגיע אליהם. זה כמו גשם יורד עלינו הדבר הזה. הכוונה, הלכה למעשה, במה שפרי הארץ אומר, הכוונה, מה שמגיע אלינו ממילא, אנחנו מבקשים שלא יהיה איסורים, אבל מה שמגיע ממילא, לקבל את זה באהבה ובשמחה. זה ההלכה למעשה של פרי הארץ. כי לקבל, להסכים לקבל איסורים, זה, יש אולי 1, 2, 3 אולי בדור שלנו, אבל זה לא בדור שלנו. אנחנו ודאי לא לבקש איסורים, אנחנו רק מדברים, מה שמגיע אלינו ממילא, נבין, לא נוכל להגיע לנקודה שלנו, בלי לקבל את זה באהבה ובשמחה. זה צד היבט אחד של הדברים. יש עוד היבט של הדברים. יש, הגמרא במסכת חגיגה מספרת סיפור ידוע על ארבעה שנכנסו לפרדס. זה היה רבי עקיבא, אלישע בן נבויה, בן עזאי ובן זומה. ולפני שהם נכנסו לפרדס, אז רבי עקיבא אמר להם, כשתגיעו לאבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. כל המושג הזה שהארבעה שנכנסו לפרדס, ידוע שזה אחד מהפעולות והסודות של עבודת התנאים הכי גדולה שהייתה. מה הם רצו בעצם, התנאים? התנאים, ארבעה תנאים, רבי עקיבא, אלישע בן נבויה, בן עזאי בן זומה, הם כל אחד, הם ידעו שכל אחד יש לו שורש אחר ברוחניות בעבודת השם, והם עלו לעולם של מלאכים, לעולם היצירה, זה הכוונה נכנסו לפרדס, כדי לעשות פעולות רוחניות שנקראות כוונות וייחודים, כל אחד לתקן את הנתיב, את הדרך הפרטית שלו, ועל ידי, אם הם היו ארבעתם עושים את העבודה, היו יכולים להביא את העולם לתיקון שלו, לגאולה שלו. עכשיו הם ידעו את כל זה, הם היו בעלי רוח הקודש, התנאים, הם ידעו את כל הבחינות האלה. שרבי עקיבא נכנס לעבודה הזאת, אז כשהם נכנסו, לפני שהם נכנסו, הוא הזהיר אותם, הוא נתן להם הוראה לדרך. שתגיעו לאבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. כל המפרשים שואלים מה רבי עקיבא אמר להם. ודאי שזה, הוא אמר להם איזה סוד, סוד, סודות גדולים בדבר הזה. מה בעצם רבי עקיבא אמר להם בדבר הזה? אז כתוב, באמת יש כמה דרכים להתבונן בזה, אבל אחד הנקודות, ההבנות העמוקות של הדבר הזה, אבני שיש טהור, זה מרמז, אחר כך נראה למה, זה מרמז בעצם שביום שני לבריאת העולם כתוב, ואומר אלוקים, יהי רקיע מבדיל בין מים למים. הרקיע, יש מושג כזה, רקיע שמבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. הרקיע זה מסך. שבלי הרקיע, המים זה אחד. אתה יכול להגיד באוקיינוס, שתי סוגים של מים, המים זה אחד בכל מקום. גם למעלה, הכל היה אחד, ואז הרקיע הבדיל, הרקיע עצמו, זה המסך הבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. כמובן, גם בזה יש הרבה הרבה מאוד סודות של הקבלה, בעניין של הרקיע, בפשטות זה, המושג רקיע, המסך זה, מונע, עושה מניעה מהאור העליון, האור הרוחני, מלכות השם, אור השם, שירד לעולם שלנו. זה הבדיל בין עולמות רוחנים לבין העולם הגשמי. מי נמצא, מי נהיה המים העליונים? בחינת
הנבראים שבעולם הרוחני העליון, שזה בעיקר מלאכים, שרפים, חיות, אופני הקודש. שם הם רואים את השם, רואים את השם בהתגלות, כי הם מעל הרקיע, הם מעל המסך. כשאנחנו ירדנו מתחת לרקיע, אנחנו בעצם ירדנו לעולם של הסתרה. ומה אפשר להתבונן ולראות את העניין של הסתרה בהרבה דרכים, זה לא דרך אחת, אפשר לראות בזה. רק בפשטות, לפני בערך 10 שנים, מסעתי שיעור בכלא בבאר שבע, אחרי השיעור ניגש אליי אחד האסירים, ואמר לי, תגיד, מה ההבדל בינינו לבין מלאכים? אמרתי לו, מה ההבדל? אז אמר לי, אני אגיד לך. אמר, מלאכים לומדים תורה, גם אנחנו לומדים תורה. מלאכים מתפללים ושרים ושפרים את הקדוש ברוך הוא, גם אנחנו מתפללים ושפרים את הקדוש ברוך הוא. אבל למלאכים אין משהו שלנו יש. אמרתי לו, מה? מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. הרקיע למעשה הוריד אותנו לכל המידות הלא טובות, לכל התאוות, כי אנחנו לא רואים את השם. את האדם לא רואה את השם, הכוונה לא מרגיש את זה בתוכו. ממילא, אז הוא מתחיל להתחבר, הוא מפחד מהעולם הזה, אוהב את העולם הזה, רוצה את העולם הזה, שונא את העולם הזה. כל הבחינות של הרגשות ושל התאוות, זה בעצם מחמת הרקיע, שמבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. כי למלאך לא יכעס על אף אחד, וגם עוד לא שמענו שלמלאך שהוא למעלה, היה בעיה של שמירת עיניים. אם הם ירדו לעולם הזה, יהיה להם. כמו ששתי המלאכים, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותם לעולם הזה, עזה ועזאל, ירדו לעולם, עוד לא הגיעו לאדמה, ראו בחורה וטבעו אותה לדבר עבירה. איך שהם הגיעו לזה. אבל למעלה, אין את היצרה הזה. אין את כל הבחינה הזאת. בגלל שירדנו למקום הזה, נשמות ישראל, ירדנו למים התחתונים, כתוב בזוהר הקדוש, מים תחתונים בוכים כמי קודש הבריחו. אנחנו גם רוצים להיות מים עליונים, אנחנו רוצים, גם כן אנחנו רוצים להיות למעלה. מובא, מה הכוונה גם אנחנו רוצים להיות למעלה? מה זה? תיקנת עכשיו את כל ההפרעות של כל הדור, של כל השנים. מה הכוונה גם אנחנו רוצים להיות מים עליונים? אנחנו לא יודעים למה ירדנו לעולם הזה? הרי לנו, כל מה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו לזה, אנחנו יודעים למה. זה בשביל השכר, זה בונה עולמות, זה בונה את הנצח והכל לטובה, שלא יהיה נעמד יחיסופה. כל זה אנחנו יודעים. וכל אחד מאיתנו, אם ייתנו לנו כמה שעות, מספיק 4 שעות עם כמה ספרים, כל אחד מאיתנו יכול לכתוב על זה דרשות ומאמרים, ואחר כך ללכת ולהרצות, וכולם יתפעלו גם, להסביר למה הכל לטובה. אז לכאורה, אנחנו לא מקבלים את זה? בשכל אנחנו מקבלים, אבל בלב אנחנו לא מקבלים את זה עדיין. לכל אדם יש תרעומת בלב, כעס, הקפדה בלב, שהוא לא מקבל בשלמות את עצם הירידה לעולם הזה. זאת אומרת, גם כן, גם אנחנו רוצים להיות מים עליונים. קשה לנו פה בעולם הזה. היום מישהו גזר בי כסף, היום מישהו ביזה אותי, סתם עבר לי איזה שיגעון, נפלתי מצמצום, הקפדתי, כעסתי. הנשמה היהודית כואבת את המקום הזה, כואבת את המצב הזה. מה העבודה שלנו בבחינה הזאת, שזו העבודה הכי פנימית? להסכים בלב שבוודאי זה רק לטובה ולשמוח בזה. זה בזה שאדם, ככל שאדם זוכה לתקן את התרעומת, את ההקפדה שיש לו בלב על עצם ההנהגה הזאת, מה הוא עושה בעצם? הוא מזכך את הרקיע, את המסך, ואז הוא מחבר את המים התחתונים עם המים העליונים והכל הופך להיות אחד. זה מה שאומר להם רבי עקיבא, כשאתם נכנסים לעשות עבודות רוחניות כל כך עמוקות ופנימיות, על מה אתם צריכים להקפיד ביותר, במיוחד? לא לעשות את הפירוט בין מים למים. זאת אומרת, אסור להיכנס אפילו כחוט השערה של תרעומת בלב על הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אם כן, אל תיכנס לפרדס. תעבוד בעולם הזה, תתקן את זה בעולם הזה. אסור להיכנס לעבודה כל כך פנימית, אם עדיין יש את הבחינה של המסך. לכן הוא הזהיר אותם. ומה הוא אומר להם? שנאמר, דובר שקרים לא יקון לנגד עיניי. מה הכוונה? כי זה כל המהות של השקר של העולם. שכביכול בלב, יש הנקודה של התרומת זה שהקדוש ברוך הוא לא טוב שלם. זה עדיין לא הטוב השלם. זה השקר הכי גדול שיש. השורש של כל השקרים זה נובע מהדבר הזה. לכן, כבר שהזכרנו את זה, אבל כתוב על
יעקב אבינו, יעקב אבינו היה עמוד האמת. כל כולו זה היה חיפוש נקודת האמת. לכן כשהוא אמר לאחים בפרשת מקץ, למה ראיתם לומר לאיש עוד אח לנו, עוד אח קטון לנו בארץ, מה אומר המדרש על זה? מדרש רבה, פרשת מקץ. כתוב ככה, מעולם לא הוציא אבינו יעקב דיבור של בטלה מפיו אלא זה. והקדוש ברוך הוא אומר בהקפדה ליעקב אבינו, אתה אומר למה ראותם? ואני הכל הטובות זה רק בשבילך. למה תאמר יעקב נסתרה דרכי עם השם? ככה המדרש אומר, שהקדוש ברוך הוא בא בטענה. מדוע יעקב אבינו לא יכול להגיד לאחים למה ראותם? אתה עמוד האמת. וכל מאורעות העולם, בלי שום יוצא מן הכלל, לא משנה באיזה כיוון, אין למה ראותם, הכל טוב. זה נקודה של עמוד האמת. לראות בכל דבר ודבר את הנקודה הטובה. אבל מכאן נראה את גודל מעלתו של יעקב אבינו, שחזל מעידים, זה הדיבור היחידי שלא היה מכוון לאמת לאמיתה ב-147 שנים שהיה בעולם הזה. מכאן רואים את הנקודה הזאת של זה מחדד ומעמיק את הנקודה, כמה אנחנו צריכים לראות תמיד, לחפש בכל דבר, בכל דרך של הנהגה של הקדוש ברוך הוא, את הטוב הגנוז בתוך המאורה. זה האור הגנוז, הטוב הגנוז, להבין את הטוב ולהתחבר איתו, זה בעצם להתחבר עם האור הגנוז. כי האור הוא טוב. מה הכוונה, האור הוא טוב? קודם כל כתוב בתורה, והם אלוהים היא אור והיא אור. והיה אלוהים את האור כי טוב. והבדל בין, ויקרא ליום, לאור יום, וללילה, ולחושך קרא לילה. אנחנו רואים שהתורה אומרת, הקדוש ברוך אומר, והיה אלוקים את האור כי טוב. מה זה והיה אלוקים את האור כי טוב? זה לא אור הגשמי. ביום הראשון של הבריאה זה היה אור רוחני. ולכן כתוב בספרים שזה הולך על הדעת. האור הראשון, האור הגנוז זה על הדעת. הוא גנז את האור הזה. מה הוא גנז בעצם? שנראה איך הכל לטובה. זה גניזת האור. האור הגנוז זה שאדם רואה איך הכל לטובה. לכן, ככל שאדם זוכה יותר להתחבר בשמחה ובאהבה, הוא מקבל את האור, הוא מקבל מבחינת האור הגנוז לתוכו. וצריך לדעת פה, הרי באמת, להגיד את הדברי תורה האלה, להגיד את ההסבר הרבי עקיבא זה יפה, אבל לעבוד על זה ביום יום, לא תמיד אנחנו ביישוב הדעת, לא תמיד אנחנו בגדלות המוחין, וזה זורקים עלינו הרבה סכינים וחרבות ומטעני חבלה בנקודה הזאת. אבל צריך לדעת כלל גדול, עם ישראל לא מונהג על ידי הנהגה טבעית. לא מה שאתה רואה עכשיו, זה מה שבאמת קורה איתך. ברגע שיהודי רוצה את נקודת האמת, יורד עליו אור אלוקי ומעלה אותו. ובדור שלנו אנחנו צריכים מאוד מאוד לזכור את זה, כל מיני את זה. אדם אומר, אני בטבע שלי, אני יודע, אני יש לי סוג של כעס, יש לי סוג של הקפדה, יש לי סוג של עצות, לא יכול, איך אתה אומר לי, מה, אני אקבל את כל הביזיונות של העולם ואני אהיה בשמחה? זה לא יכול להיות, אני לא יודע, אולי יש נברא כזה. אדם אומר, אולי יש נברא כזה, אני לא הנברא הזה, זה לא יכול להיות בכלל להתקיים עליי. אבל למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? כי אנחנו צריכים לדעת, בחז"ל אומרים, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, יש סייעתא דשמיא. הדור, המציאות שלנו היום זה צריך להתחבר עם ההנהגה הלא טבעית. אין, היום, היום זה בכלל אין שום הנהגה טבעית בעולם. עכשיו פה, אם אנחנו נתבונן למעשה, כל הדור שלנו וכל אחד מאיתנו זה בכלל לא טבעי. עצם מודע שאנחנו בכלל יושבים ולומדים תורה, זה הכי לא טבעי בעולם. לכל אחד מאיתנו, תלוי, כל אחד במסלול הפרטי והמיוחד שלו, ודאי שהרבה שנים בכלל לא תכנן לשבת וללמוד תורה, לא בליל רביעי של החודש הזה. כל אחד היה לו איזה מסלול, בכלל יש היום חלליות, אפשר לטוס לחלל, יש הרבה חליות זולות, יותר יקרות, יש הרבה אפשרויות. יש הרבה דרכים, ואנחנו רואים, כל הדור שלנו בעצם, כל אחד לפי בחירתו עבר איזה מסלול של דמיונות לא פשוטים בעולם הזה. ואם נתבונן, מה קרה לנו בעצם בחיים? כל אחד יראה שזה בעצם מבחינת אורגנוס שירד לו לנשמה ופשוט סיבב לו את כל החיים. זה חסד עצום שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. זה הנקודה הזאת. וגם, אז בסדר, כשאדם כבר ברוך השם יודע והתחזק, עדיין אנחנו מחוברים לטבע. מה זאת אומרת מחוברים לטבע?
צריך להתגבר על מידת הכעס ולקבל הכל באהבה. אדם אומר, מתבונן בעצמו, לפעמים במודע, לפעמים גם לא במודע. אדם מתבונן בעצמו, אומר, איך אני יכול להתחבר עם זה? אני ברגע שעובר אליי איזה צמצום, אז הניסיון שלי זה לא להתאבד. אתה עכשיו אתה אומר לי, לקבל את זה באהבה או בשמחה, כאילו אתה מדבר בכלל על דברים לא הגיוניים לכאורה. אבל צריך לדעת, זה לא אמת. נכון שמצד מה שאנחנו מכירים בעצמנו, מצד הטבע, אנחנו באמת לא יכולים להגיע לזה. אבל ברגע שאנחנו רוצים, הקדוש ברוך הוא נותן את הכוח. עם ישראל לא מונהג על פי הטבע. ברצון, בתפילה, בכוח הצדיק האמת, בהשתדלות שלנו, בעצם ההנהגה שבאמת מנהיגים אותנו היא לגמרי לגמרי למעלה הטבע. ולא לחשוב שצריך לעלות למעלה מן הטבע באיזשהו מעשים ששוברים את כל העולמות. לא. במעשה פשוט, ברצון פשוט, אדם עולה מעל ההנהגה של הטבע. ככה זה עם ישראל. זה המציאות שלנו. לכן, עצם העובדה שאנחנו יודעים את זה בתור תמור, משתדלים להתחבר עם זה, צריך לדעת, זה מעלה אותנו, זה מה שהגמרא במסכת שבת אומרת, ישראל למעלה מן המזל, מזל זה ההנהגה הטבעית של האדם. מה נכתב ונכתב על האדם ברגע שהוא נולד, או קודם לכן, לא משנה, מה שנכתב, זה נקרא המזל. המזל זה, יש שתי משמעויות למילה מזל. זה שואלים במפרשים הראשונים, האחרונים שואלים את זה. מזל, משמעות אחת זה נוזל מן הלבנון, זה אותו שפע שיורד לאדם איפה הוא, מה הוא צריך להיות בעולם הזה. ויש עוד פירוש מלשון ארמית, אזל. אזל זה הולך. כוונה שהמזל זה הדרכים שאדם צריך ללכת בחיים שלו. ברצון, בתפילה, במחשבה שלנו, בהתמודדות שלנו, אנחנו יוצאים מהדרכים שנכתבו לנו, שנקבעו לנו. נגיד את זה לסיום, שכתוב בגמרא, הגמרא במסכת שבת דנה בנושא הזה, עם עם ישראל למעלה מן המזל, לא למעלה מן המזל, הגמרא דנה בנושא הזה. ואז הגמרא מביאה את אחד הדוגמאות לדבר הזה, סיפור ידוע עם הבת של רבי עקיבא. שבשעה שנולדה הבת של רבי עקיבא, אמרו לו החכמים במאזלות, שהם היו חכמים גדולים מאוד באותה תקופה, אמרו לו שהיא בליל חופתה צריכה למות. היא נולדה על דעת זה, ככה נגזר לה שבליל חופתה היא צריכה למות. באמת, מה רבי עקיבא יכול לעשות עכשיו? חוץ מה שהתפלל, אין לו מה לעשות. והוא התחתנה. למחרת החתונה מיד הוא בא לראות מה שלומה. והוא ראה שברוך השם בריאה ושלמה. אמרו לו בליל חופתה, לא ביום חופתה, בלילה. ברוך השם. אז רבי עקיבא התחיל להסתובב בבית, ואז הוא ראה שהיה לקלות, אז היה סיכות מאוד גדולות. אז הוא ראה שהסיכה שלה נעוצה בקיר. אז הוא אמר לה, למה שמת את הסיכה פה? אז היא אמרה, היה פה חור, ולא היה לאיפה לשים את הסיכה, שמתי את זה בחור. כשהוא הוציא את זה, הסיפור הידוע ידע, יצא נחש. ואז מה שאל אותה רבי עקיבא? רבי עקיבא שאל את הבת שלו, ביתי, תגידי לי, מה עשית איזה מעשה טוב אתמול? ואז היא נזכרה שהגיע אני לחתונה, ואף אחד לא שם לב, מהשמחה, לא שמו לב, והיא ראתה אותו, והיא נתנה לו, הושיב אותו ונתנה לו לאכול. באמת זה מעשה יפה מאוד. אנחנו מסכימים שזה מעשה חסד, צדקה, מאוד מאוד יפה. אבל שימו לב מה עומק הדבר. על הבת של רבי עקיבא נגזר, זה במזלות, בהשפעות, נגזר שהיא צריכה לחיות עד ליל חופתה. איך היא ביטלה את הגזרה הזאת? לא, זה נכון, אני אומר משהו אחר. נשים לב מה בעצם ביטל את גזרת הכוכבים. זה גזרת הכוכבים, זה לא הכוכבים גזרו. כשאומרים גזרת הכוכבים, זה הכוונה, הכוכבים מלמדים אותנו על מה שהקדוש ברוך הוא גזר. מה ביטל את זה בעצם? לא. הסיכה זה היה הצלה שלה. המצווה שהיא עשתה, אז הגמרא אומרת את זה. מה שהיא נתנה לעני לאכול. כולנו מסכימים שלתת לעני לאכול זה דבר גדול מאוד, יפה מאוד. אבל שימו לב, זה לא להפוך עולמות. זה לעשות מעשה חסד. מעשה חסד שבפשטות, מעשה חסד פשוט. כל יהודי יראה בן אדם רעב, יש לו את האפשרות. מה, הוא לא ייתן לו לאכול? ולא שייתן לו לאכול. זה יפה מאוד, אנחנו לא אומרים שלא. אבל שימו לב, היא לא הפכה עולמות. היא עשתה מעשה צדקה וחסד פשוט של בן אדם לחברו. מה עומק הלימוד פה? במעשה פשוט בן אדם מבטל את הגזרה של הכוכבים.
את כל הגזרות שיש על האדם, במעשה פשוט אדם מבטל את זה. אחר כך הגמרא מספרת עוד כמה סיפורים בבחינה הזאת. אז הוא עושה מעשה יותר גדול. ודאי וודאי. ודאי וודאי. אני ניקח את זה לנקודה שלנו, ושם זה הגמרא מביאה את הסיפור הזה, כי אחד הדוגמאות, ישראל למעלה מן המזל. המזל זה כל אדם נגזר עליו, ברגע שהוא בא לעולם, נגזר עליו מה יעבור עליו, איזה תכונות יהיו לו, איזה מידות יהיו לו, מתי הוא צריך להיפטר מן העולם, כמה סייעתא דשמיא תהיה לו ברוחניות, בגשמיות, זה גזרה. זה המושג, אסטרולוגיה, הצטגנות, אלה דברים אמיתיים. זה לא שזה לא אמיתי. אדרבה, מי שיודע באמת את כל העומק של הדבר זה עם ישראל. ויודעים יותר מכולם יודעים את הדבר הזה. אבל מה הגמרא בעצם שם מלמדת אותנו ודנה? בזה? מה זה המושג הזה ישראל למעלה מהמזל? נכון, הכל אמיתי. אבל על ידי תפילה, התבודדות, מצוות חסד, אהבת ישראל, תפילה לעם ישראל, אתה עולה למעלה מכל זה. אתה לא כפוף לכל זה. זאת אומרת, יש את זה, זה קיים, ואנחנו יכולים לעלות מעל כל הדברים האלה. אני יודע, גם בנקודה הזאת, שבעצם דימנו לזכות, לקבל באהבה ובשמחה את כל ההנהגה, זה לתקן בעצם את הרקיע, המבדיל בין מים למים. והגאון מבינה כותב, בפירוש של ספר שנקרא ספרא דצניעותא, שכל סודות הגאולה תלוי בתיקון הרקיע הזה. הלכה למעשה תיקון הרקיע הזה, תיקון התרומת. אז אמרנו, אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. אבל מאוד מאוד חשוב לדעת שאנחנו יכולים לעשות את זה בשלמות. ולמה? כי אם כל אחד מאיתנו יסתכל על עצמו ויגיד, אני יכול להגיע למצב שאני שווה בעיניי השבח והביזיון, שאני אקבל את הצמצום הכי גדול, בדיוק באותה שמחה כמו שאני אקבל את ההרחבה הכי גדולה, כל אחד מאיתנו שיעשה חשבון נפש עם עצמו, מה הוא יגיד? לא יכול להיות, אין מציאות כזאת. הלוואי, רוצה, אבל לא יכול. למה? שנייה רגע, שנייה. למה לא? למה לא? אדם שמכיר את עצמו, מספיק רק שאדם ילך לדבר פשוט. שיסתכל מה שהוא מרגיש שמשפחים אותו, ויסתכל מה שהוא מרגיש שמבזים אותו. ואז אנחנו נראה שאנחנו בשתי עולמות אחרים לגמרי. בצורה פשוטה, לא באיזה דבר גדול. ודאי ודאי, באמת, אנחנו באמת לא יכולים מצד עצמנו. אנחנו יכולים להשתדל ולרצות ולהתפלל על זה. צריך לדעת, זו נקודה מאוד חשובה. אנחנו מונהגים לא בדרך הטבע. ברגע שאדם עושה את ההשתדלות שלו, הקדוש ברוך הוא משנה את כל העולמות. את כל העולמות אדם משנה בשביל התחזקות של אדם יהודי. נגיד לסיום, נקודה. ראיתי דבר נפלא. בידוע, היום במדע יודעים את זה, אבל עם ישראל יודע את זה כבר מדורות, על גודל הבריאה, גודל היקום. היקום הגשמי, מספר הכוכבים. אז צריך לדעת, הרבה ידיעות מדעיות שהתגלו רק בשנים האחרונות כתובים בצורה פשוטה בגמרא, במדרשים, רואים את זה. ראיתי איזה מישהו שהוא מאוד דוקטור לאסטרונומיה, הוא חזר בתשובה לפני הרבה שנים. אז הוא כתב כמה ספרים על זה, אז הוא כותב שם, אומר חבל שהמדענים בזבזו כל כך הרבה שנים וכל כך הרבה כסף, והיו פותחים את המדרש. זה, בכמה שאלות רואים את הנקודה הזאת. אחד הדברים, האסטרונומים, הם ידעו, האסטרונומים הקדמונים, הגויים, היו אליהם ידיעות, אבל כמובן עם ההגבלה. אז אחד הדברים ששאלו את השאלה, כמה כוכבים יש? זה היה שאלה שזה, ספרו אותם, חקרו את זה, בכל העולם. האסטרונומים הגיעו למספר בין 3,000 ל-6,000 כוכבים. זה היה המספר שהאסטרונומים הקדמונים הגיעו אליהם. והגמרא במסכת ברכות, בכלל בנקודה של, שואלת שם איזו שאלה בכלל בנקודה אחרת, כבדני, אם אני לא תזה, היה שיחה שהקדוש ברוך הוא אמר לאיוב, וכי אתה יודע, במעשה בראשית, אז שם הגמרא אומרת, כמה כוכבים יש, אז אני לא צריך, מה? לא. כך הרבה שאי אפשר לספור. לא, אנחנו לא יכולים לספור, אבל הגמרא יכולה להגיד לנו, כי הגמרא זה, יש את זה. אז הגמרא שם אומרת, אני אומר בערך, אבל הסטייה לא כל כך גדולה, זה לא כל כך משנה. 240 אלף מיליארד כוכבים. זאת אומרת, תיקח את המספר מיליארד, תכפיל אותו ב-240 אלף, זה פחות או יותר, אולי זה לא מדויק בדיוק, אבל פחות או יותר זה סדר גודל של מספר הכוכבים. עכשיו, המדע המודרני התחיל לגלות,
פתאום הטלסקופים, המצלמות החדשות, נשלחו לחלל איזה טלסקופ לפני 30 שנה, ועכשיו זה כבר מהדורה שנייה, שהוא מצלם במרחק של... אי אפשר בכלל להגיד את הגודל המרחק שהוא יכול לזהות כוכבים. זה לא מיליארדים, זה כבר. וזה בכלל נמדד בזה, זה מיליארד כפול מיליארד כפול מיליארד כפול מיליארד, זה 100 פעם או יותר מ-100 פעם אפילו. זה מרחקים עצומים. אז הקדוש ברוך הוא ברא בריאה מופלאה כזאת. אין סוף. שואלים את השאלה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה הזאת? אין סוף כוכבים. ובתוך הכוכבים האלה כמה חוכמה יש, וכמה מדע יש, וכמה מאורעות יש, וכמה סודות יש בדבר הזה. אז בשביל מה הוא ברא את כל הבריאה הזאת? זו שאלה שהרבה שואלים את השאלה הזאת. הרב דסטר כותב דבר נפלא מאוד בספר מכתב מאליהו. כותב דבר, סוד נפלא. אומר לו ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה העצומה הזאת, בשביל יהודי אחד שיתבונן בזה, ויגיד מה רבו מעשיך השם, וירגיש התפעלות בלב, אומר הרב דסטר, שווה לקדוש ברוך הוא לברוא את כל הבריאה הזאת בשביל הערה אחת של יהודי אחד. זאת אומרת, לכאורה אנחנו שואלים, מה, בשביל התעוררות אחת שווה את כל זה? אז הרב דסטר מסביר, שאנחנו מסתכלים בחיצוניות, אז אנחנו רואים כל כך הרבה כוכבים, כזה עוצמות, כאלה מרחקים, אבל כל הבריאה זה בשביל הלב של האדם היהודי. כל הבריאה הזאת, אם הקדוש ברוך הוא ברא מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים של כוכבים וכאלה פעולות עצומות בשבילנו, אז מה זה התעוררות אחת של רצון טוב של יהודי? זה הכל הבריאה משתעבדת לנקודה הזאת, זה הכל זה רק בשביל הנקודה הזאת. לכן, מאוד עכשיו חשוב להתחזק בנקודה הזאת שאנחנו לא מונהגים בהנהגה טבעית. אגיד עוד היבט, מישהו דיבר איתי לפני כמה ימים, הוא אמר לי, יש לי איזשהו סוג של צער, והוא בטיפול, הוא מטפל בזה, הוא עושה עבודה, באמת עבודה יפה מאוד מזה. הוא אמר, תראה, אני מנהיג את עצמי בצער הזה, בונה את עצמי, עושה עבודה יפה. אבל הוא שאל, הוא טען לי, הוא לא שאל אותי, הוא טען לי טענה, הוא אומר, אבל שאני אהיה שלם לגמרי בצער הזה ולא יהיה לי שום צער, והצער הזה יתפך לנחמה, הוא אומר, זה אני לא יכול, זה בלתי אפשרי. אמרתי לו, אתה צודק, אתה לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא יכול. יש אור נחמה כזה שכל אדם בכל מקום בכל מצב באמת יכול להתרפות על הכל ולהגיע לשלמות, להגיע לשלמות של האהבה ושל השמחה של ההתקללות. לכן אנחנו צריכים לעשות את מה שאנחנו יכולים, מה שמוטל עלינו אנחנו צריכים לעשות בתור השתדלות. אבל תמיד צריך לזכור, יש אור גנוז לכל יהודי שיכול לרפות אותנו, לעלות אותנו ולהביא אותנו לכל המדרגות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.